כתוב בפרשה ועשית בגדי קודש לאהרון אחי חל וכבוד ולתפארץ יש פה שאלה גדולה מה העניין המיוחד לעשות בגדים יפים לכהן הגדול בבית המקדש למה הוא צריך חליפה כל כך יפה עוד עם שמונה בגדים וארבע בגדים למה? מה הפאר... הרי המקדש זה המקום הכי מקודש בעולם אז מה אנחנו צריכים יופי חיצוני לדבר שהוא הכי מקודש בעולם? מה קשור יופי למקום המקודש ביותר בעולם ויותר מזה הגמרא במסכת זבחים כותבת מקשים חז"ל, למה נסמכה פרשת הקורבנות לפרשת בגדי כהונה, ללמדך, שכמו שקורבנות מחפרים, ככה גם בגדי כהונה מחפרים. מה זאת אומרת בגדי כהונה מחפרים? אז הגמרא מפרטת, אנחנו קוראים את זה ביום הכיפורים, מכנסיים מחפרים על גילוי עריות, קטורנט על שפיכות דמים, אבנת על ערעור הלב, מצנפת על גאווה, חושן הוא מכפר על עיוות הדין, אפוד הוא מכפר על עבודה זרה, מעיל. הלשון הרע, וציץ על עזות פנים, ותמוה. למה הבגדים הם כל כך חשובים שהם יחפרו על עבירות? מה יש בבגדים שהם יחפרו על עבירות? יותר מזה. הגמרא במסכת זבחים כותבת, שכהן שעבד במקדש, הוא עשה את העבודה שלו, אבל הוא לא עבד עם בגדי כהונה. העבודה שלו פסולה. ובזמנים שהבגדים שלהם עליהם, אז הכהונה שלהם עליהם. אם לא, לא. ועד כדי כך שהגמרא במסכת סנדירין כותבת, שאם הוא עבד בלי בגדים, לא רק שהעבודה שלו זה לא עבודה, הוא חייב מ כלומר כותבת, כהן עבד את העבודה שלו בלי בגדים, חייב מיטה למה? הוא כמו זר, כמו ישראלי שנכנס למקום קודש הקודשים. איפה שכהנים יכולים להיכנס. אתה בלי בגדים, אתה כאילו אתה לא כהן. איך זה יכול להיות? מה, הוא כהן? איך יכול להיות שבלי בגדים הוא איבד את המעלה של הכהן? מה, מה שעושה אותו כהן זה הבגדים? מה, זה יכול להיות דבר כזה? שהדבר החיצוני עושה את הבן אדם? הבגד עושה את הבן אדם? אז קודם כל, שימו לב, אנחנו צריכים קודם כל לבאר את השורש והמהות של המילה כבוד. מאיפה באה המילה כבוד? חז"ל באבות כותבים, הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את, את האדם מן העולם. מה אנחנו לומדים מפה? שהכבוד, רדיפת הכבוד, זה דבר מגונה, זה דבר גרוע, וכל מי שרודף אחרי הכבוד, הוא מבוזה בעיני כולם, והכבוד בורח ממנו. אבל איך זה יכול להיות, אבל אם כך, איך זה יכול להיות שלמרות שהכבוד מגונה כל כך, אנחנו מצווים, בציווי, לכבד. כמה וכמה פעמים בכל מיני מקומות. יש כבוד תלמידי חכמים, שזה דבר גדול, והקדוש ברוך הוא מצווה לכבד תלמיד חכם עד כדי כך שישווה הכתוב את כבודו של תלמיד חכם לכבודו של המקום, לכבודו של הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך. ואם כבוד זה דבר רע לקדוש ברוך הוא, אז למה לכבד תלמידי חכמים? זה דבר רע, זה דבר מגונה. וגם כבוד התורה, רואים את התורה כולם עומדים בפניה, כיבוד אב האם, הכבוד של אח שלך הגדול, כבוד מלכות. אז איך, איך, איך יוצא? יוצא שהכבוד זה דבר חשוב. אז איך לפני שנייה אמרת לי שזה דבר מגונה, ואפילו הבגדים, איך כתוב בפסוק? לכבוד ולתפארת הם נועדו. הבגדים הם נועדו לכבוד, אז הכתוב מעיד עליהם שהם נועדו לכבוד שזה דבר טוב. ומעל הכל, מה שכתוב במשנה האחרונה במסכת אבות, מה כתוב? כל מה שברא הקדוש ברוך הוא, לא ברא אלא לכבודו, שנאמר, כל הנקרא בשמי ברטיב יצרתיב, אף עשיתיו. זאת אומרת שכל הבריאה בעולם כל מה שמצוי פה בעולם הוא נועד למי? הוא נועד לכבודו של השם יתברך. אם כן, מה אנחנו רואים מפה? שהכבוד זה דבר חשוב ונשגב. אז למה כבוד מוציא את אדם מן העולם? הנה, כי ראינו כל כך הרבה ראיות שהכבוד הוא דבר חיובי, דבר טוב. לא רק, אז למה הוא מוציא אותו מן העולם? למה המשנה באה ואומרת לנו, הקנאה והתאווה והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם. תקשיבו יסוד, שזה יסוד של החיים שלנו. כותב הרב רבי יעקב מאיר זוננפלד, הוא כותב לנו יסוד עצום. כתוב כי מחבדיי, אחבד, ובוזאי, יקלו, נכון? ככה כתוב. ההפך מכבוד זה יקלו. למה? אם מכבדים אותי, אז אני אכבד אותם. ואם מבזים אותי, למה יקלו? מה זה המילה הזאת יקלו? בגלל שהשורש של כבוד, מה השורש של כבוד? זה כבד. זה דבר משמעותי, שיש לו משקל. וההפך מכבוד, מה הוא? דבר שהוא קל. זה בדיוק ההפך. אבל מה זה דבר קל? דבר שהוא ריק. והנה אדם שנותן כבוד, צריך לבחון את עצמו למי הוא נותן אותו. אם הוא נותן אותו לתלמיד חכם, אם הוא נותן אותו לספר תורה, אם הוא נותן אותו לאבא שלו, אם הוא נותן אותו לאח שלו הגדול, ובעיקר, בעיקר אם הוא נותן אותו לקדוש ברוך הוא, אז הכבוד מראה שהוא מביע הערכה לדבר הזה. לדוגמה, כשהוא מעניק כבוד לתלמיד חכם, ברוך השם הנה פתאום הגיע הרב יצחק יוסף, הגיע הרב הראשי לישראל, שהוא מלא וגדוש בתורה ויראת שמיים, אז הכבוד שהוא נותן לו זה מראה בעצם שהוא מייחס לו חשיבות עליונה והוא מלא הערכה כלפיו למה? כי הוא מבין שהוא הדבר המשמעותי שיש זה דבר כבד, כבד אבל אמיתי, לא ריק מצד שני, אדם ריק ופוחז הרי הוא נקלע הוא נקרא בלשון חכמים נקלע מה זה נקלע? נקלע מלשון קל מה זה קל? אין בו כלום ריק, ריק לגמרי ומה יש לכבד בו? ולכן חמור כל כך העניין של נתינת כבוד לרשע כי לא זו בלבד שנותן הערכה לאדם שהוא ריק מכל תוכן ערכי, אלא מגדיל עוונו מנסוק שהוא נותן כבוד לבן אדם רשע. כמו לדוגמה, רואים, רואים אנחנו לצערנו רואים את זה ביום יום. נותנים כבוד לאנשים שהם עשירים, יש להם הרבה מאוד כסף, אבל הם גם רשעים, והם בעלי מידות הרסניות, והם דורסים ברגל גסה את כל הסובבים אותם. אבל בגלל שהם עשירים אז צריך לכבד אותם. הרבה רוכשים להם כבוד ומסתכלים עליהם כאילו הם מורמים מעם, למרות שלא מגיע להם. וזה עוולה שאין כמותה. למה? בגלל שמה עושים כרגע? מרוממים את הרוע שבעולם. בשעה שנותנים כבוד לרשע, מרוממים את הרוע בעולם. כי מילא, אם היה השיר הזה ריק מתוכן, היה עשיר אבל גם, נו, הוא גם לא מזיק. מילא, אבל השיר הזה, הרי הוא מלא, הוא לא ריק, הוא מלא, אבל במה הוא מלא? הוא מלא בגאווה, הוא מלא בשחצנות, הוא מלא ברשעות, הוא דורך על כולם, הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא יעלה על הדעת לכבד בן אדם כזה? אפשר להעריך בן אדם כזה? באמת, מה כתוב על רבי, רבי יהודה הנשיא, הוא היה מכבד את העשירים. אה? רבי? מה, בגלל שהם עשירים אתה מכבד אותם? אלא, הוא כיבד את אותם עשירים שהשתמשו בכסף שלהם כדי להגדיל את התורה, כדי לעשות חסדים לעם ישראל. כדי לעשות דברים טובים, זה עשיר טוב, את המעשים הטובים שיכלו לעשות, את זה כיבד רבי יהודה הנשיא, אתה עשיר ואתה יודע גם מה לעשות עם הכסף שלך, את זה הוא כיבד. מה שאין כן עושר שנועד לתאווה האישית של הבן אדם, אצל בן אדם שהוא ריק מכל דבר רוחני, שהוא מלא בהנאות של העולם הזה בתאוות ומידות מושחתות, חלילה מלתת לאדם הזה כבוד, הוא לא ראוי, לו, הוא קיבל עושר כדי שיעשה איתו דברים טובים והוא עושה בדיוק ההפך. ולכן מפנים בלב הערכה. רק לדברים המקודשים ביותר בעם ישראל, ומעל הכל, לתת כבוד למי? למלך הכבוד. ומי הוא זה מלך הכבוד? הקדוש ברוך הוא. אבל על האדם עצמו לברוח מהכבוד, מהטעם הפשוט, שאם רודף אחרי הכבוד, והוא רוצה שיעריכו את המעלות שלו, שהוא מורם מהעם, והוא יטנות מכולם, אז בעצם בעומק העניין, מה הוא רוצה? הוא רוצה לזייף, כאילו יש בו חשיבות, כדי שכולם מיד יכבדו אותו, וזה להפוך את עצמו לאדם קל, כאילו הוא כבד, כאילו הוא בעל ערך, ודבר זה, מה הוא עושה? הוא מוציא את האדם מן העולם. לכן במקום לרוץ אחרי הכבוד, על האדם לרוץ אחרי דברים טובים. הוא צריך לרדו, לרוץ אחרי לימוד תורה, אחרי מפעלים של חסד, לעשות דברים שיש להם ערך, ויש להם חשיבות, וככה הכבוד הוא באמת יבוא מה, מהיסוד והשורש של המילה כבד. כבד במה? בתורה, כבד בקדושה, כבד בגמילות חסדים, ואז ממילא יהיה מצווה לכבד אותו. ואתה לא תרדוף בבד יכבדו אותך. אתה לא צריך לתת לאנשים תגיד, תג, הנה זה, אני צריך כבוד, שים לי פה כבוד לא? זה לבד יכבדו אותך. ואחרי שהבנו שכל המושג הזה שנקרא כבוד, הוא מקבל משמעות אחרת, צריך להבין, אז מה העניין של הבגדים של הכהן שהם נועדו לכבוד ולתפארת? מה הקשר של בגדים שיפים מבחינה חיצונית? היום אין, אין מה לעשות, כתוב חוכמה העני בזויה. הרבה פעמים רואים בן אדם לבוש טוב, חליפה, מגבד, זקן, עוד גברנו, או, זה בטח, بت... בוא תגיד דבר תורה בכבוד. לא, לא תמיד זה הולך, אבל אין מה לעשות, אנחנו הולכים אחרי, אחרי העיניים שלנו. אז מה הקשר של הבגדים היפים מבחינה חיצונית לבית המקדש? שזה דבר רוחני וקדוש, ולמה הבגדים מכפרים כמו קורבנות? עד כדי כך שימו לב למונח שלהם, הם נקראים בגדי קודש. קוראים להם קודש, האור החיים הקדוש, הוא מקשה את הקושיות הבאות. כשה, כשהקדוש ברוך הוא אומר לכבוד ולתפארת, למה הוא מתכוון? ולמה יש דווקא שמונה בגדים? ולמה דווקא ארבע בגדים לבן וארבע בגדים בצבע זהב? ארבע בגדי לבן, ארבע בגדי זהב. אומר האור החיים הקדוש, הוא מביא את זה בשם תיקוני הזוהר, שיש סוד בבגדים האלה. מה הסוד בבגדים האלה? ארבעה בבגדי לבן רומזים לארבע אותיות שם הוויה ברוך הוא, ושם הוויה זה רחמים, רחמים זה לבן, זה בגדי לבן. מצד שני, ארבע בגדי זהב רומזים לארבע אותיות של שם אדנות, ושם אדנות זה דין, כמו זהב שהוא בצבע אדום. זהו, ככה מסביר. ולכן יש דווקא ארבעה בגדי לבן וארבעה בגדי זהב, ומוסיף הזוהר הקדוש עומק נוסף, שם הדנות מתייחס אליו כבוד, שנאמר מי הוא זה מלך הכבוד? השם. ושם הוויה מתייחס אליו, איזה מידה? מידת התפארת. וזה העומק שבבגדים, לכבוד זה כנגד בגדי זהב, ולתפארת כנגד בגדי הלבן של הכהן הגדול ולכן נבין על פי הסוד למה מכפרים הבגדים והמעלה שלהם כל כך גדולה בגלל שהם מרמזים לשמות של השם יתברך בגלל זה הבגדים של הכהן הגדול מכפרים הם ממש כמו מזבח עכשיו כדי להבין את העומק של הבגדים לפי הדרש צריך להעמיק בדברי חז"ל ולחקור צריך תמיד להסתכל ביסוד הראשון בתורה של כל דבר שאתה רוצה לדעת וללמוד מי הראשון בעולם שלבש את בגדי הכהונה? בגדי הכהונה הראשונים בעולם מי לבש אותם? מי? משה רבנו, מי? אהרון. מי? אהרון. אחרי, אחרי חטא האכילה מעץ הדעת, כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא נתן לח, ל, לאדם וחווה קוטנות עור ועין. וזה הבגדים הראשונים בעולם. זה הבגדים הראשונים בעולם, ותמוה, אחרי שעשו חטא שהוא חמור כל כך, שנגזר על האדם מיתה, ועל כל יוצא חלדיו. אמרו לו תיגע, מות תמות, אתה וגם ארבעים אחריך. אחרי זה הוא גורש מגן עדן, עם מה אנחנו מתעסקים? עם בגדים? אחרי החטא החמור בהיסטוריה, מתעסקים עם בגדים? ויותר מזה, הגמרא בסוטה כותבת, התורה תחילתה חסד וסופה חסד. תחילתה חסד, ש... איזה חסד? מלביש ערומים, שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם וחווה את הבגדים האלה. וסופה חסד ויקבור אותו בגיא. והחסד הזה של האדם הראשון, של הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון וחווה היה עצום כל כך עד שכתב האי בן עזרא על העניין הזה של קוטנות אור אני קורא לכם את המילים שלו מי ימלל גבורות השם ומי יספר מעשיו ונפלאותיו אין חקר לגדולתו אז מקשים עליו מה מצא בתפירת הבגדים במלביש ערומים לה, להלל ולשבח את הקדוש ברוך הוא כל כך, למה דווקא על החסד הזה שהוא נתן להם בגדים? מה כל כך גדול בחסד הראשון הזה שעשה איתם הקדוש ברוך הוא, שעשה עם הבן אדם, שהוא נותן להם בגדים? אז מביא בעל האור חדש באור נפלא, כותב ככה, מיד אחרי שהאדם הראשון חטא כלפי הקדוש ברוך הוא בחטא הראשון בעולם, זה היה החטא הראשון בעולם, איך נתן לו, איך השיב לו הקדוש ברוך הוא? מה ענה לו? נתן לו בגדים, איזה בגדים? בגדים של כבוד, לכבוד ולתפארת. הכי הכי יחיד שהוא עשה, ואם כן זה הסוד הנורא, אין נפלאות גדולות יותר מלהעביר על עלבון, ובעת ובעונה אחת, שימרו את הפה של הקדוש ברוך הוא, אמר להם אל תיגעו בעץ, נגעו בעץ, וקלקלו את עולמו, מה עשה הקדוש ברוך הוא, כמה חסד יש לו, הפליא הקדוש ברוך הוא חסדיו, ונתן להם מתנה כל כך גדולה, נתן להם את הבגדים. ובמדרש רבה כתוב, עוד דבר נוסף שמשלים את כל התמונה, אמרו חז"ל, אדם הראשון, מי הבכור הראשון בעולם? האדם הראשון, הוא היה בכורו של העולם והוא הקריב קורבן לקדוש ברוך הוא שנאמר ותיטב להשם משור פער מקרין מפריס הוא הקריב שור עם קרן אחת והוא לבש בגדי כהן גדול לצורך ההקרבה הזאת הוא לבש בגדים של כהן גדול, האדם הראשון ומאיפה היו לו, היו לו בגדים? של הכהן הגדול, אלא שזה היו קוטנות העור שנתן לו הקדוש ברוך הוא. ממשיך המדרש ואומר, מה קרה אז באותו זמן? בדיוק נכנסה שבת, אז אלה היו בגדי שבת. אלה היו בגדי שבת של האדם הראשון. וכל הבכורות הצדיקים שהיו בשאר הדורות, השתמשו בבגדים האלה. שהמקום הראשון, שהאדם הראשון הקריב את הקורבן שלו, איפה זה היה? זה היה מקום המזבח. ובאותה שעה היה לבוש עם בגדי כהן גדול, למי הוא מסר את הבגדים? הוא מסר אותם לשט, ושט מסר אותם למתושלח, מתושלח מסר אותם לנוח, נוח מסר אותם לשם, שם זה מלכי צדק מלך שלם, הוא מסר אותם למי? לאברהם אבינו, אברהם אבינו מח... מסר אותם ליצחק, יצחק מסר אותם ליעקב, ויעקב לבש אותם והוא קיבל את הברכה הזאת כש... כשה... כשה... שיצחק ברך אותו וייתן לך אלוקים מטל השמים ומשמני הארץ, איזה בגדים הוא לבש? הוא לבש בדיוק את הבגדים האלך. ויצחק מריח את ריח בגדיו. מה זה ריח בגדיו? רש"י מסביר שהריח ריח גן עדן. איך הוא הריח ריח של גן עדן? בגלל שהבגדים היו במקור של מי? של האדם הראשון. שאיפה הוא היה? הוא היה בגן עדן. אז יצחק הריח את זה. הריח שזה ריח של גן עדן. ואם כן, נבואר היטב שכל השורש של הבגדים זה חסד של הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון שחטא. ובבחינת הקדוש ברוך הוא מה עושה? הוא מלביש ערומים, יותר מזה, הם היו בגדי קודש לכבוד ולתפארת, למען יהיה האדם הראשון כהן גדול, והוא יכפר והוא על ידי קורבן, ועל מה הוא כיפר? על החטא שלו בעצמו, שהוא אכל מעץ הדת, ורק על ידי הבגדים הוא נתקדש להיות כהן גדול, והוא הקריב את הגורבן וכיפר על החטא שלו, לכן שמונת בגדי הכהן הגדול הם בעצם זכר למי? לאדם הראשון, בכורו של העולם, שהוא כיפר עם הבגדים שלו על החטא הכי גדול בהיסטוריה שהוא עשה. ומוסיף הבן אישך עוד עומק גדול, הוא אומר תשימו לב לדבר נפלא, אצל בגדי הכהן הגדול כתוב בגדי קודש, תסתכלו על כל הכלים של המשכן, לא רשום על שום כלי במשכן קודש, רק על הבגדים רשום בבגדי קודש, למה? הוא מסביר המדרש רבה, כתוב שבתורה של רבי מאיר בעל הנס, מצאו שבמקום לכתוב קותנות עור בעין, מה הוא רשם? שמע קותנות עור באלף, רבי מאיר בעל הנס וכתב קוטנות אור באלף, אומר הבן איש חי, שבספרי הקבלה מסבירים את מה שכתב רבי מאיר בעל הנס, שקוטנות אור ועור, מה שכותב רבי מאיר באלף, זה לפני החטא, שהיה אדם הראשון כולו טוב, והוא היה מכוסה בדבר רוחני, הוא היה, הוא היה עם בגדים של אור, אור, אור זה דבר רוחני, שנתן לו הקדוש ברוך הוא, אבל אחרי החטא הוא איבד את הכסות הרוחנית שלו והוא נשאר ערום. מה עשה הקדוש ברוך הוא ברוב חסדו? במקום קוטנות אור באלף, נתן לו קוטנות אור בעין. אמנם פחותים במעלה שלהם, אבל הם עדיין נקראים בגדי קודש. ובאמת, התפקיד של האדם, כל החיים שלו, זה לזכך את הגוף שלו ולהפוך את הגוף הגשמי, שהוא עם אור בעין, להפוך אותו לאור גדול, להשם יתברך. בגלל שלפני החטא, לא רק הנשמה הייתה קדושה, גם הגוף עצמו היה קדוש, הוא היה בבחינת אור. אבל אחרי החטא... מי שנכנס בגוף גם רע, הוא נעשה מעט שפל. ולכן באו הבגדים, מה לעשות? לכסות. כמו שכתוב במסכת שבת, לבוש, למה קוראים לב, לבגדים לבוש? לבוש מלשון, בושה. כסות מלשון, כסוי. לכסות את הבושה. בן אדם שלא ירגיש את הבושה. ולכן רק האדם מתחסה בבגדים. לבעל חי אין בגדים. היום, היום זה שיגעון, מלבישים אותו בעצם בגד על בגד, הוא לא צריך. הוא יש לו פרווה, הפרווה שלו זה הבגד. לבעלי חיים אין בגדים, אין שום בגד. למה? בגלל שלבעלי החיים לא הייתה מעולם שום מעלה שהם איבדו, הם לא איבדו כלום. מה שאין כאלה אצל האדם, שהיה הגוף שלו קדוש והוא חטא, אז הוא צריך לכסות לח את הגוף שלו בגלל בושה, כיסוי של הבושה, לכן הוא קיבל בגדים. ורק הפנים, ורק הפנים שיש בהם עניין רוחני שקרוב ל ל ל לנשמה, הם נשארים גלויים. למה? כי הפנים של הבן אדם, מה השורש של המילה פנים? פנימיות. הפנים זה פנימיות. לכן שימו לב, בן אדם מכסה הכל, חוץ מהפנים. את הפנים הוא לא מכסה. אפילו את האוזניים מכסים. הכל מכסים. את הפנים לא מכסים. ואם כן אומר הבן איש חי, שזה העומק של בגדי הכהן הגדול. כמו שאדם הראשון קיבל בגדים קדושים, שתיקנו במקצת את החטא שלו, והם כיסו את הפגם שהוא עשה, והבגדים האלה הם היו גשמיים, מבחינת מלביש ערומים. הם היו יפים ביותר לכבוד ולתפארת, והם היו גם כן בגדים רוחניים, לא רק גשמיים. לכן הם נקראו בגדי קודש, והעלה אותו הקדוש ברוך הוא להיות הכהן הגדול הראשון בעולם, כדי שיוכל לכפר על החטא שלו, ובדיוק באופן הזה ציווה הקדוש ברוך הוא את משה רבנו, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך. ולמה דווקא את משה? למה לא מישהו אחר יעשה את הבגדים האלה? בגלל שרק אדם קדוש, שהאור פנים שלו קורן, והוא הפך את הגוף שלו, משה רבנו, ארבעים יום לא אכל, ארבעים יום לא שתה, מתגושש עם מלאכים, הוא, הוא הפך את כולו לקוטנות אור, באלף, לא בעין, רק הוא יכול ליצור בגדי קודש, אף אחד לא יכול. רק אחד כמו משה רבנו, רק הוא יכול ליצור בגדי קודש לאהרון הכהן. שיכפרו הבגדים בעצם לב, לבישתם על כל החטאים של עם ישראל, ולכן רק בבגדים שהם עצמם הכפרה, מה כתוב? בגדי קודש, לא בשום כלי אחר במשכן. והם עשויים למה? לכבוד ולתפארת. לכבוד זה להעיר את הנשמה הפנימית ולתפארת זה להעיר את הגוף הגשמי גם וגם גם וגם להעיר את שניהם ולכן נסיים את הרעיון שימו לב לבן ישחי מי אמר את הרעיון הזה על הבגדים זה הבן ישחי הבן ישחי היה לו תרבוש היה לו אבל תרבוש מיוחד זה לא היה סתם היה סודות בתרבוש הזה הוא ידוע שהלבוש שלו היה כמו החכמים הספרדים הקדמונים והיה מסביר רבי נשחי שהלבוש הזה הוא כמו של האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב ולכן לא ראוי לשנות אותו הוא היה מקפיד ללכת בלבוש הזה, לא שינה אותו כמו שאתם רואים ב, ב, בתמונות וגם למצנפת האדורה כמו שאנחנו רואים בכל התמונות אנחנו רואים את התרבוש האדור הזה הקדיש בספר שלו רב פעלים ממש הרבה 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 הסברים לבאר איך עושים אותה לבאר את העשייה שלהם, וזה הלשון שלו שם, מעשה אומן שאין כל אדם יודע לכרוך אותה. זה לא סתם ככה תרבוש וזהו. יש עניינים פנימיים בדברים האלה, כותב הבן ישחי. ומסורת הבגדים חשובה כל כך, כיוון למה, למה זה כל כך חשוב? בגלל שהבגדים עושים את האדם. בגלל שהבגדים עושים את האדם, ככה כתב הבן ישחי, ועליו אפשר להגיד, נאה דורש, נאה מקיים. זה בדיוק מה שהוא דיבר ואמר, שהבגדים עושים, ככה התרבוש שלו, ככה הוא היה. הוא היה לבוש במלכות, ומוסיף הראשון לציון, הרב בקשי דורון, זכר צדיק לברכה, יש לו ספר שנקרא בניין אב, הוא אומר, לכל אדם יש שני בגדים רוחניים. איזה בגדים רוחניים, מיכאל? איזה בגדים רוחניים יש לנו? יש לנו את הציצית ויש לנו את התפילין. זה שני הבגדים הרוחניים שלנו. זה בגדים שמשעבדים את הלב ואת המוח לקדוש ברוך הוא, נכון? תפילין של ראש כנגד המוח ותפילין של יד כנגד הלב. ושני הבגדים האלה זה בעצם בגדים רוחניים שמשעבדים את הלב ואת המוח לקדוש ברוך הוא. והציצית והתפילין הם גם נותנים כבוד לאדם, הם כמו, הם כמו בגדים של הכהן הגדול. מה הראייה? כתוב, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה. על מה מדברים פה? על התפילין? על התפילין של ראש, זה בגד שהוא רוחני, אבל הכהן הגדול במקום המקודש ביותר בעולם. בתפקיד החשוב ביותר בעולם הוא צריך לכפר על העוונות של עם ישראל. כתב ספר החינוך שצריך בגדים מיוחדים לכל גופו. אהרן הכהן במקום המקודש בעולם, בזמן המקודש בעולם, עם התפקיד המקודש בעולם, הוא צריך בגדים שיכסו את כל הגוף שלו ולא מספיק לו רק ציצית ותפילין שמספיק לכל אחד, אלא הוא צריך בגדי קודש להזכיר לו לפני מי הוא עומד, לכבוד ולתפארת. וביום הכיפורים היה מוסיף קדושה על קדושה והיה מחליף את הבגדים כמה פעמים היה מחליף את הבגדים ביום כיפור? כמה? חמש פעמים היה מחליף את הבגדים חמש פעמים ביום כיפור עוד פעם עולה בגדי לבן בגדי לבן בגדי זהב חמש פעמים מחליף אותם וקידש את הגוף שלו עשר פעמים ועל ידי שהתקדש במקווה ולבש את בגדי הקודש יכול היה הכהן הגדול להיות שלוחי דרך מנה כדי לכפר על עם ישראל אתה התפקיד שלך אהרון הכהן זה לכפר על עם ישראל ואיך תעשה את זה? על ידי זה שאתה לובש בגדי זהב ואתה לובש בגדי לבן על ידי הבגדים שעושים את הבן אדם אבל לא סתם בגדים חיצוניים אלא בגדים רוחניים ואתה הנציג של עם ישראל לכן אתה על ידי הבגדים אתה מכפר על עם ישראל וזה סוד הבגדים ביהדות זה בדיוק סוד הבגדים ביהדות זה לא דבר שהוא אפשר בכל דבר בכל דבר שהוא גשמי צריך לחפש את הניצוץ הרוחני שלו וזה הניצוץ הרוחני של הבגדים הבגדים ברוך השם הם נותנים לנו אור אנחנו צריכים לשאוף שהבגדים לא יהיו, לא יהיו רק בגדים חיצוניים אלא יהיו, יהיו גם בגדים פנימיים בגדים חיצוניים זה בגדי אור להפוך את האור כמו שכותב רבי מירווה על הנס להפוך את זה לאור גדול כלפי השם יתברך וכלפינו